אחד העקרונות הבסיסיים של סיינטולוגיה הוא שאדם יכול לשפר את מצבו רק אם מאפשרים לו לגלות את האמיתות שלו לגבי עצמו. בסיינטולוגיה משיגים את זה דרך אודיטינג. אודיטינג הוא התהליך של שאלת שאלות שמנוסחות באופן מיוחד ושמיועדות לעזור לך לגלות ולטפל באזורים של מצוקה. זה נעשה עם אודיטור, כלומר אדם שמקשיב. אודיטור לא מציע פתרונות או עצות. הוא לומד להקשיב ולעזור לך לאתר את אותן ההתנסויות שצריך לטפל בהן. אבל יש התנסויות שקבורות כל כך עמוק במיינד שלא קל להיזכר בהן. האודיטור עוזר לך להתמקד בהן בעזרת אימיטר. כשאתה חושב על משהו שקשורים אליו דאגה או לחץ, זה מופיע על האימיטר. תשומת לבך יכולה להיות מופנית כעת אל המחשבה הזאת. בכל סשן, דברים שעוצרים אותך בחיים מאותרים, מטופלים ומוחלפים בשמחה ובשפיות רבות יותר. האם אתה נזכר ביום שבו היית צעיר יותר, והתעוררת ומצאת טל נוצץ על הדשא, על העלים, וכשמצאת את השמש הזהובה המאירה על עולם מאושר? האם אתה נזכר כמה יפה ונהדר זה היה פעם? מה אם החיים יכלו להיות שוב כאלה יפים? אודיטינג של סיינטולוגיה מעניק את האמצעים בהם האדם יכול לגלות את עברו ולמצוא תשובות, את התשובות שלו. בסיינטולוגיה, אודיטינג הוא פעילות מדויקת, הערוכה בקודיפיקציה עם נהלים מדויקים אשר מתוארים בהרבה ספרים ומאות כתבים. אודיטורים של סיינטולוגיה מקבלים הכשרה נרחבת גם בתיאוריה וגם במעשי במשך שנים. המטרה של אודיטינג היא להביא את האדם ממצב של עיוורון רוחני לשמחה של הערה רוחנית וחופש. שזו שאיפת הדת משכבר הימים, עוד מימי הראשונים.